אז ביום חמישי האחרון קיבלתי את המדרסים החדשות של לוסיאן. עכשיו אני אספר על לוסיאן קצת, כי אני יודעת שיש פה חדשות לאחרונה שהצטרפו, אז ככה למי שלא מכירה. עכשיו אני לא אראה לכם את המדרס הישן שלי, למה הוא חרוש, אימא'לה גמור. ואני רוצה להגיד שאחרי שנתיים שיש לי את המוצר הזה, אני יכולה להכריז על המדרס הזה כמדרס שהוא חובה ומשפר ומציל ומשפר איכות חיים ברמה מטורפת. ואם יש פה מישהי שסובלת מכאבי גב, כאבי צוואר, כאבי רגליים, כאבי ברכיים, שתדעו שאם לא עברתם שמשמור איזשהו תאונה, ניתוח, אין סיבה שתסבלו, ואני כל פעם אומרת את זה, ואני אומרת להם כל פעם מחדש ללוסיאן, אני מרגישה פשוט שליחות לבוא ולספר על המוצר הזה כל פעם, והתגובות שלכם מפעם לפעם מטורפות, שאני אומרת, אימא'לה איזה מדהים שקודם כל אני נחשפתי למוצר הזה, כי הוא שיפר לי את האיכות חיים ברמה מטורפת. אני אספר שוב למי שלא יודעת, אני הייתי עומדת שעות במטבח, נהיה לי כאבי גב מטורפים. עכשיו אתם יודעות, מתרצת לעצמך תירוצים, את עומדת שעות במטבח, מן הסתם שיכאב לך רגליים. אז אני רוצה להגיד לכם, כשהגעתי אליהם והם עשו לי בדיקה בפעם הראשונה, מגיעים עד אליכם הביתה, מי שגרה בערים מרוחקות, אז יש לכם איזשהו תשלום, במידה וקניתם מתקזזים איתכם. בקיצור, ושתבינו שמעולם לא חשבתי שאני אצטרך מדרס, הרגע שלי לא נראית בכיוון של מדרס, לא פלטפוס, ואיך שעשו לי את האבחון, המאבחן פשוט ידע להגיד לי איפה בדיוק כואב לי, באיזה נקודות, וזה היה פשוט מטורף, מטורף לראות את זה. ומאז שאני הולכת עם המדרס שלהם לקח קצת זמן, זה לוקח קצת זמן להתרגל. תראו גם אגב את המדרס עצמו, זה לא מדרס בומבסטי, זה לא מדרסים רגילות שאתם מכירות בשוק, אתם לא צריכות גם נעלי ספורט, שזה אגב אמרתי אין מצב שאני שמה מדרס לעולם, גם אם אני אצטרך, כי לא בא לי כל הזמן ללכת עם נעליים מגושמות. ותסתכלו איך המדרס הזה קומפקטי וקטן, נכנס לי כמעט לכל נעל, אגב יש להם מדרס מיוחד גם לנעלי עקב. ולקח לי תקופה שהלכתי עם המדרס הזה מיוחד, הוא משנה לכל אחד, גורם מייצב בעצם את הדריכה של כף הרגל, וזה מה שעושה לכם את ההבדל ממדרסים אחרים. ושתבינו, מדרס רגיל הוא פשוט כמו קיבוע, שמת כמו קביים, משהו שתומך לך על הרגל, הורדת את המדרסים, כואב לך הרגל. אגב זה פה מדרס, מרוב שכבר השתנה לי יחסית היציבה של הרגל, אני דורכת בצורה שהיא יותר טובה, גם אם עכשיו לא הלכתי עם המדרסים כל הזמן צמוד, כבר לא כואב לי הרגליים במידה כמו שהיה כואב לי בהתחלה, וזה מטורף, מטורף, מטורף. הפידבקים שלכם כל פעם מחדש הן מאושרת יותר ממני, ואני אראה לכם גם כמה תגובות שקיבלתי לאחרונה, ומי שרוצה לשתף אני גם אשמח. בקיצור, אם יש פה מישהי אחת שסובלת, גם אם את פענית שאת עומדת שעות על הרגליים, גם אם את לא משנה, אחות, מיילדת, נשים שעובדות שעות בעבודה פיזית, גם אם את סתם כואב לך הרגליים, את קמה עם כאבי רגליים, את הולכת כואב לך הרגליים, אגב, אני אומרת רק הרגליים, אבל לא משנה, אגב, הצוואר, שתדעו שהכל מתחיל בסופו של דבר מהרגל, מהדריכה שלנו. אם אנחנו עומדות יציב, בתכלס כל המשקל של הגוף שלנו זה על הרגל, ואם אנחנו לא עומדות יציב זה ישפיע לנו על הרגל או על הכתפיים או על הגב, כל אחד במקום אחר. בקיצור, יש לכם אפשרות לרכוש מדרס שישפר לכם איכות חיים מטורפת, אז אני ממליצה לכל אחת ללכת לקבוע איתם אבחון, הם יגיעו עד אליכם הביתה. כמו שאמרתי, האבחון הוא חינמי, ויש לכם לכל מי שמגיע דרכי עוד 100 שקל הנחה. בנוסף גם יש הסדרים מול הקופות חולים, אז זה תבדקו מולם. והכי חשוב שתפסיקו לסבול, יש מדרס, יש פתרון, המדרס של לוסיאן שיכול לשפר ולהציל לכם את החיים, אז תפנו אליהם ואל תהססו.